פיגמנטציה היא אחת הבעיות האסתטיות המטרידות שמחמירה עוד יותר בעונת הקיץ. כולנו יודעים שמומלץ להפחית את שעות החשיפה לשמש הקופחת ולהגן על העור עם מקדם הגנה כדי למנוע החמרה של כתמים. האם יש עוד דרכים למנוע התקאות של כתמי העור שלנו בקיץ? בואו נחקור את זה יחד בפינתה מדע עור עם האחת והיחידה דוקטור רונית שגב, ביולוגית, חוקרת עור ומנכ"לית ובעלים של חברת ביופור. ברוכה הבאה, מה העניינים? ברוכים הנמצאים. אז בואו נשאל, מעבר לדרכים המוכרות שיעל ציינה, מה עוד נוכל לעשות כדי למנוע החמרה של הפיגמנטציה בחודשי הקיץ? אז בואו נוסיף עוד כמה דברים. דבר ראשון, אני ממליצה לאמץ מוצר או יותר עם מרכיבים מדכאי מלנין. אני מזכירה, מלנין זה הפיגמנט שעושה לנו את הכתמים. אז להשתמש בזה בקיץ, וככל שאנחנו יותר נוטים לפיגמנטציה, יותר חשופים לשמש, אנחנו נרצה אפילו יותר ממוצר אחד שמדכאים מלנין, שמפחיתים ייצור פיגמנט. אבל זה מרכיבים שהם מאוד ידידותיים, אני חייבת לומר, וגם קל לבנות שגרת טיפוח, כי יש היום אפילו קרמי לחות שיש בהם מדכאי מלנין. ואפשר במרכיבים האלה ללכת אפילו לים ולהשתזף, והכל בסדר, והם לא מגרדים ולא כלום. סתם שמות כדי שנדע, חומצה קוג'ית וארבוטין, חומצה טרנקסמית, ניאצינמיד, חומצה זלאית. זה יותר בגדר הפחות. אוקיי. אבל אם אתה כבר אומר את זה, ויטמין C הוא אנטי-אוקסידנט, ואני גם אותם ממליצה לכלול בשגרת הטיפוח. אוקיי. כל האנטי-אוקסידנטים, לא רק ויטמין C, כי כשאנחנו בשמש, אז השמש מפזרת בעור, או מחוללת רדיקלים חופשיים בעור, ונוגדי חמצון בעצם סותרים את זה, אז פה אנחנו שוב סותרים את ההחמרה של פיגמנטציה. ועוד כמה טיפים שאני אתן, אם אנחנו מדברים על זה, לכל מי שיש לו אקנה, אז עוד סיבה טובה למה לא לגרד ולחטט באקנה, כי חיטוט פלוס שמש מחמיר פיגמנטציה. וביסום, לא לבשם ישירות על העור, אפשר לשים איזה משהו שומני, ועליו לבשם, כי גם זה יוצר כתמים, וזה גם מחזיק יותר זמן את הבושם. וכל מיני תכשיטים שגורמים להזעה בחוץ, גם זה, אם אפשר להימנע, למי שנוטה לפתח באזורים האלה כתמים. אז באמת עכשיו הזכרת כמה טריגרים לפיגמנטציה, תני לנו עוד כמה דוגמאות לזה. אז זהו, אז באמת, יש הרבה טריגרים. בואו נפרט. טריגר לפיגמנטציה זה כל דבר שיכול להחמיר את הנטייה שלנו לפיגמנטציה או לקבל עוד יותר כתמים. אז זה כמה שעות אני בחוץ חשוף, והאם אני מוגן או לא מוגן. דברים הורמונליים, שזה נשים, האם אני בהיריון, אישה שמשתמשת בגלולות או באמצעים למניעת הריון או שהיא בטיפולי פוריות. אני אסביר גם למה, כי כל הגורמים ההורמונליים האלה בנשים, ככה, כשאנחנו בחוץ, השמש גורמת להפרשת הורמון אלפא-MSH, שהוא גורם להפרשת מלנין, הפיגמנט. ההריוניות או כל הגורמים ההורמונליים, בעצם אצלם יש יותר קולטנים לאלפא-MSH, אז בעצם הן יותר רגישות להשפעת השמש. אני אוסיף עוד טריגרים, סטרס גם נפשי, סטרס עורי, העור פגום או מגרד, או יש איזה פריחה, אפילו טיפול אצל הקוסמטיקאית. אפילו עשינו בבית מריטת שפם בשעווה. בדיוק. לשעות הבאות יש לנו טריגר. PIH בעצם. PIH, אז זה גם טריגר, גם נטייה גנטית, חלק מאיתנו יותר נוטים לזה. חלק לוקחים תרופות שקשורות לפיגמנטציה מהשמש, כמו אנטיביוטיקה. עכשיו, זה נשמע מורכב, מאיפה אני יודע כמה אני מועד לפיגמנטציה או להחמרה? אז בשביל זה אפשר להגיע לקוסמטיקאית, יש לה מקצוע, היא יודעת לאסוף את כל הנתונים שלנו, ולבנות לי פרופיל מועדות לפיגמנטציה, ועל פי זה לבנות לי תוכנית הגנה, שכוללת מוצרים ואיך אני מתגונן, מהחמרת פיגמנטציה בקיץ. וכמובן צריך לזכור, אנחנו מדברים הרבה על מדכאי מלנין, אבל גם קרם הגנה בסיסי משמש, וצריך לזכור שלא מספיק למרוח אותו רק כשיוצאים מהבוקר בבית, נכון? אלא גם לחדש, נכון. אני בכלל ממליצה למי שבאמת יותר נוטה לפיגמנטציה, יותר טריגרים וכו', לאמץ את המקדם דווקא עם הגוון, כולם טובים, אבל במקדם עם הגוון יש מרכיב שקוראים לו איירון אוקסיד, הוא בעצם גם נותן את הגוון, והוא מגן מטווח אחר של קרינת השמש. הטווח המסוכן, סרטן וכוויות, זה באמת הקרני UV, שיש הגנה בכל מקדם הגנה, זאת המטרה. אבל האיירון אוקסיד מגן עלינו מאוד טווח, שהוא לא עושה סרטן וכוויות, אבל הוא כן עושה פיגמנטציה והזדקנות מוקדמת של העור, אז קיבלנו בעצם עוד. כל כמה זמן היית ממליצה כן לחדש את הקרם, את המליחה? אם אנחנו בחוץ, ההמלצה היא כל שעתיים. עכשיו, לנשים שכבר התאפרו, אני ממליצה, שהתאפרו, שמו מקדם הגנה ואז התאפרו, אם הן בחוץ וצריכות לחדש, להחזיק בתיק פודרת הגנה, יש כזה דבר, מקדם הגנה באבקה, וכשצריך לחדש, פשוט מפדרים,
וגם יותר מוגנים, וגם קיבלנו איפור כן. יותר יפה ומט ופחות מזיע. האמת שמעניין. בקיצור, כן. אם חשבתם שפיגמנטציה זה רק עניין של שמש, תחשבו שוב. תודה רבה לך, דוקטור רונית שגב, על התובנות החשובות. נתראה בפינתך הבאה, מדע אור. תודה. תודה רבה. בכיף.